צהריים טובים. יש סיפור בגמרא במסכת ברכות שככה מאוד קשה, על המחלוקת הגדולה בין רבן תמיה לרבי יהושע, ששאלו עם תפילת ערבית זה רשות או זה רשות או חובה. רבי יהושע אמר שזה רשות, אחרי זה הלכו לרבן גמליאל, אמרו לו שרבי יהושע אומר הפוך ממנו. רבן גמליאל כינס את כל יושבי בית המדרש, לכאורה עשה שם ככה אימות, שאל את השאלה בפומבי, הוא אומר אם יש מישהו שאמר אחרת, רבי יהושע בעצמו אומר לא. אתה אמר לא? הרי משמך אמרו לי שאתה אמרת שתפילת ערבית רשות. יש פה שאלה ככה ש... ואז הדברים התדרדרו, הוא הזהה אותו קצת ברבים, רבן גמליאל את רבי יהושע, ובסופו של דבר אמרו לחוצפית המתורגמן שיפסיק לדבר, בעצם בצורה עדינה הדיחו את רבן גמליאל מהנשיאות, ולא ידעו את מי להעמיד כמי יחליף, הפיעו את רבי אלעזר בן עזריה, ובאותו יום פתחו את דלתות בית המדרש, ובאמת בספו 400 או 700 ספסלים. בסוף סידרו את העניינים, החזירו את רבן גמליאל, אבל גמרא ככה, סיפור ככה מאוד, מאוד קשה, שלכאורה נראה על פניו שרבן גמליאל מחפש את האימות, מכנס את כולם, יש מישהו שחולק, חלקת, אתה אומר אחרת, תעמוד, אל תשב, לכאורה זה נראה שיש פה איזשהו התנצחות, על פניו כשקוראים את זה בראייה ראשונה שהיא קשה, וגם יש פה קושי שלכאורה רבי יהושע משקר, שרבי יהושע, בעצם אותו תלמיד שבא ושאל אותו, הוא אמר לו בהתחלה שזה רשות, וכששאלו את זה בפומבי, פתאום רבי יהושע שינה את גרסתו, אמר לו, מה פתאום לא אמרתי? ואז הוא אמר, כן אמרת, ומזה הדברים התגלגלו, איך ייתכן שרבי יהושע שיקר, אז שגיד, בפני השלום, אז באמת יש בזה כמה הסברים, וגם יש פה ויכוח גדול, האם להכניס את כולם לבית המדרש, האם יש מקום לתלמידים שהם לא כל כך רציניים שיכנסו לבית המדרש, או שרק תלמידים עושים בחינות כניסה, ורק מי שרציני עומד בסטנדרט מסוים יכול להיכנס. יש כבר גמרא שאומרת שכל המלמד לתלמיד שאינו רגון, כאילו זורק אבן למרקוליס, ממש דבר חמור של עבודה זרה, זאת אומרת שאין ללמד תלמיד שאינו רגון. מצד שני, אחרי זה שפתחו את בית המדרש נכנסו הרבה אנשים, אז משמע שזה כן היה טוב. צריך להבין גם את הדבר הזה, מי יכול להיכנס לבית המדרש ומי לא, כי זה היה פועל יוצא של הסיפור הזה. זה באמת האם, איך אומרים, לימוד תורה לכולם או לימוד תורה רק לרציניים. אז זה יהיה בעזרת השם בסוף, אבל קודם כל אני מסתכל לטפל בסיפור, פירוש ככה יפה שראיתי של הרב יהודה קליקשטיין מראש העין. אז באמת הוא אומר שהמחלוקת הגדולה שהייתה שמה, שבאמת למה רבן גמליאל היה מאוד חשוב לו להעמיד את הדברים ושידונו על הדברים בבית המדרש בצורה רצינית, הוא אומר רבן גמליאל נמצא אחרי חורבן הבית ורוצה שכל התורה תעבור במסורת של בית המדרש, כן, הוא נשיא ישראל, הוא לא רוצה שיהיה פה כל מיני שזה פותח אתר עונש תשובות באינטרנט וזה עונה ככה, כל מיני רבנים, כל מיני תשובות, יש פעמים ככה כל מיני פסקים לא הכי מקובלים, הוא רוצה שהכל יעבור דרך בית המדרש, שלא תעשה התורה כשתי תורות. הוא אומר, הרבה פעמים יש מחלוקות, מה פתאום, תפילת ערבית, פה מקים את בית מדרש, היה את הסיפור גם ביום כיפור, שהוא אמר לו לבוא ביום כיפור, שיכול להיות בחשבון שלו. רואים שכל העניין של רבן גמליאל הייתה לחזק את ה... לא שהייתה לו בעיה שיש מחלוקות. עמידי חכמים זה בסדר, מחלוקות זה מפרה וזה מראה את הצדדים השונים, אין עם זה בעיה. הבעיה של רבן גמליאל הייתה שיש פה כל מיני תשובות פיראטיות בכל מיני מקומות ולא עוברות דרך המסורת המרכזית של בית מדרש. כי צריך לעשות ככה הבחנה גדולה בין ההלכה שאתה כותב לכלל ישראל לבין ספרות השוטים. זה כל מיני מקרים, כל מיני שטתך, כל מיני דברים כאלה. ולכאורה הבעיה שהייתה פה, שרבן גמליאל ראה שמתחילים לעשות פה שתי תורות. יש פה, זה לא משהו פרטי, אלא מתחילים, בעצם רבי יהושע מתחיל פה לפתוח איזשהו בית מדרש מתחרה, ויש פה סכנה שהתורה תהפך
להיות כשתי תורות. ולכן רבן גמליאל, שהתפקיד שלו להיות נשיא ישראל, לדאוג שהמסורת תמשיך בצורה מסודרת, הוא לא יכול לתת עכשיו שכל אחד יתחיל לפתוח לו פה מכוני פסיקה חדשים. צריך שכל הדברים יעברו דרך בית המדרש. עכשיו באמת, רבי יהושע לא התכוון, באמת לא התכוון לבוא ולחלוק. כבר הבן ישחי, יש לו הבן ישחי, הפיתוספות, יש להם איזשהו פירוש להסביר שהוא לא באמת שיקר, שכשהוא שאל האם תפילת ערבית רשות או חובה, רשפי שהוא שאל, השאלה ככה, תוספות במקום במסרת ברכות, וככה גם הבן ישחי הולך לפי הכיוון הזה, זה רק היה אם זה רשות או חובה, אם יש מצווה אחרת במקביל, אז האם אפשר לוותר על תפילת ערבית בשביל המצווה האחרת? כבר התוספות היה לו קשה הדבר הזה, והשאלה ששאלו בבית מדרש זה באופן כללי, האם תפילת ערבית רשות או חובה, לא רק יחסית למצווה אחרת, זה כיוון אחד, אבל הכיוון שהרב קליקשטיין אמר, שזה לא הייתה כל השאלה מי הבן אדם ששאלת שאלה. תמיד אותה שאלה בהלכה, ששתי אנשים שואלים אותה, ואתה שומע את כל הסיפור, קודם כל זה לא בדיוק אותה שאלה, כי השואל, החיים שלו והסיפור שלו והכל זה, זה לפעמים משתנה מאוד, לכן לפעמים הקושי, זה היום בעידן שלנו שיש שוט אס-אמס ושוט אינטרנט, זה דבר גדול, שיש זמינות מאוד גדולה ואפשר לענות תשובות מהר ולא צריך להגיע עד הרב, אתה שולח את זה, אבל לפעמים הנקודה המורכבת שאפילו באס-אמס אתה לא שומע את המנגינה, לפעמים המנגינה, הכל, כן, הוא כבר... הוא כבר משתנה לגמרי. אם בשאלה בהלכה, תשובה ראשונה היא פשוט, לתר או לאיסור, ואז אדם ממשיך עוד כמה, מוסיף עוד כמה פרטים, ואם זה בני זוג, אז גם אשתו חושבת על העניין הזה, והכל, ופתאום, פתאום הכל משתנה, פתאום הרב אומר שנייה, רגע, שנייה, אז אתה אומר הניגון ששומעים לפעמים משנה את ה... משנה שמבינים את המציאות בצורה אחרת, ובאמת, ולפי זה לפעמים גם התשובה היא משתנה. עכשיו, הגמרא בהתחלה כשהיא שואלת, אומרים שתלמיד אחד ששאל שאלה, לא אומרים מי התלמיד, אנונימי. אחרי זה בסוף הסיפור, אחרי שכבר הניחו את רבן גמליאל, אחרי כל הסיפור המורכב הזה, בסוף הוא ראה באותו תלמיד מי היה? רבי שמעון בר יוחאי. למה נזכרו רק עכשיו להגיד את זה, למה לא אמרו את זה כבר בהתחלה. אז מסביר הרב קליקשטיין באמת, שבאמת הכל היה תמון בשאלה שמי התלמיד ששאל את השאלה. ובכוונה הגמרא אמרה, לא אמרה את זה, כי באמת רבן גמליאל לא ידע מי התלמיד, ובעצם כל הבלגן שהגיע זה בגלל מי היה התלמיד. כי רבי שמעון בר יוחאי ששואל את השאלה לגבי תפילת ערבית, התשובה אליו היא תשובה אחרת. רבי יהושע אומר, רבן גמליאל, רבי שמעון בר יוחאי תורתו אומנותו. וכיוון שתורתו אומנותו, אז הוא, כמו שהגמרא במסכת שבת אומרת, שפטורים באמת מתפילה, בגלל שתורתו אומנותו. אז זה רק לרבי שמעון בר יוחאי, זה לא רק כללית. כל עם ישראל הם לא במדרגה הזאת של תורתם אומנותם. אז באמת רשב"י בא ושאל שאלה אישית, את רבי יהושע, מה הדין? אני פטור אני תפילת ערבית בשבילי רשות או חובה? אומר לו רבי יהושע, בשבילך, באופן פרטי, אישי, פה בצד, בשקט, אתה, עכשיו תלמד, אתה דין אחר, רשב"י, כן, עשה אדם נאמר בבורך, זה משהו אחר לגמרי. ואחרי זה השאלה עלתה בבית המדרש, תפילת ערבית רשות או חובה, שאלה כללית, בכלל, האם עם ישראל, מה הדין שלו לגבי תפילת ערבית? ועד רבן גם יד שואלת רבי יהושע, נו, מה אתה אומר? הלא משמך אמרו לו, ומה אתה אומר אחרת? מה פתאום, אני מסכים. אז אומר הרב קליקשטיין, זה לא שאני מסכים בגלל ש... זה לא שאני מסכים באמת כי עכשיו אני משקר מפני השלום. הייתה שאלה פרטית, מקרה פרטי, רשמי, זה שאלה אישית, נתתי לו את התשובה שלו, אבל אני מסכים איתך לגמרי. לגמרי אני מסכים איתך. ודאי, תפילת ערבית חובה. וככה בעצם מסביר הרב קליקשטיין שרבי יהושע באמת בכלל לא שיקר. שיש הבדל גדול בין התשובה הפרטית שהוא נתן, לבין התשובה שצריכה להינתן במסורת המרכזית של בית המדרש, שפה בוודאי שתפילת ערבית היא חובה. אבל רבן גמליאל, שבאמת עמד על משמרתו, שמע, הנה חולקים, הייתה לו פה אחריות כלל ישראלית, שלא תהפך תורה כשתי תורות, הוא כבר ישר, אמרו, משמחה אמרו לי שחובה, הוא אומר, שמע, אני לא יכול להכחיש, שבאמת, כן, אם הוא היה מת ואני חי, הייתי מכחיש, לא הייתי מכחיש, הייתי משקר. אבל עכשיו אנשים לא מבינים את כל הנואנסים, הם צבאת המדרש, אמרו לי שמעת חובה, אז אני אגיד לכם, הראייה שלו, של הרב קליקשטיין, שאחרי זה אמרו, כשחיפשו מי הנשיא ישראל,
אז אחת האופציות שעלתה הייתה רבי יהושע. אמרו לו, בגלל שהוא בא על המעשה ולא רוצים לפגוע ברבן גמליאל, לא נעמיד אותו להיות נשיא. אבל זאת אומרת, ראו אותו כאופציה לגיטימית. אם הוא שיקר קבל עם ועדה, לא היה מתאים שיראו אותו כמועמד. זה שראו אותו כמועמד, זה נראה שהבינו שהיה פה דברים שהיו יותר מורכבים. אז ככה בעצם הוא מסביר שבעצם לא שיקר רבי יהושע, אלא באמת, זו הייתה תשובה פרטית, באמת לרשבי, זה באמת רשות, ובאופן כללי זה באמת צריך להיות, חובה. אבל הסיפור הזה כנראה שלא סתם הגיע, וממנו התגלגל, כן, כנראה שכל זה היה מכוון משמיים, שיפתחו את דלתות בית המדרש, ויכניסו את עוד מלא מלא תלמידים. וזה מביא אותנו באמת למי יש רשות להיכנס לבית המדרש, ולגמרא שלנו שעושה הבחנה בין לימוד תורה לשמה, לימוד תורה שאינו לשמה, והגמרא שלנו כבר בפרק מקום שנהגו אומרת שגם מי שלומד תורה שלא לשמה, זה עד שמיים חסדיך, זה כבר הרבה מאוד, זאת אומרת, מרוממים את לימוד התורה גם כשהוא לא לשמיים. לשמה זה מעל השמיים, אבל זה אפילו עד השמיים, זאת אומרת, זה דבר גדול. התוספות כבר אצלנו במקום שואל, איך ייתכן? לימוד תורה שלא לשמה זה דבר לא טוב. אנחנו יודעים בגמרות אחרות שאנחנו, שהגמרא אומרת שמי שלומד תורה שלא לשמה, מוטב לו שנהפכה שידתו על פניו, טוב לו שלא נברא, זה דבר גרוע. אז התוספות בא ומתרץ, יש שתי סוגים של לימוד תורה שלא לשמה. יש לימוד תורה לקנטר, שזה מוטב לו שלא נברא. יש לימוד תורה לשם כבוד, או להתגדל, או לשם פרנסה, שזה מתוך שלא לשמה, בא לשמה. ככה מתרץ התוספות. עכשיו, הקושי הגדול שהשולחן ערוך בעצמו, בהלכות תלמוד תורה פוסק, שלעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. אז כל החילוקים לא עושה אותם. השח אומר, הוא כבר מציין, שיש תוספות שחילק, שיש סוגים שונים שלא לשמה, והשולחן ערוך לא ציין את זה. והערוך השולחן במקום ככה מביא כבר את ההבדלים של תוספות בין לימוד לקנטר, שזה מתוך שלא ייכנס לבית מדרש, לבין הלימוד תורה שמתוך שלא לשמה בא לשמה. והערוך השולחן מסיים, וצריך עיון על הטור והשולחן ערוך שלא הביאו הבדל זה. שולחן ערוך כתב, לא מגמל אדם תורה אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. וצריך עיון, ונשאר ערוך השולחן וצריך עיון על דברי השולחן ערוך. ובאמת, ראיתי תירוץ ככה מאוד יפה של האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש אומר שבאמת, שבאמת השולחן ערוך הכיר את הדברים, הכיר את תוספות, ודאי הכיר את הכל. למה הוא לא כתב את זה? אומר האור החיים הקדוש שיש באמת הבדל בין לפני תחילת הלימוד לאחרי תחילת הלימוד. אומר האור החיים הקדוש, אנחנו רואים שהגמרא במסכת ברכות, הגמרא שלנו אומרת, שכשפתחו את דלתות בית המדרש, התווספו 400 ספטלים ו-700 ספטלים, אחרי זה אפילו כשהראו בחלום לרבן גמליאל, שזה היה קדים מלאים באפר, הגמרא אומרת, זה לא באמת, זה טוב היה שהכניסו את התלמידים, זה רק היה ליישב את דעתו. אז אנחנו רואים משם בגמרא באמת, באמת אנחנו רואים משם בגמרא, שבאמת, גם תלמיד שאין תוכו כברו, יכול להיכנס לבית המדרש. איך זה מסתדר עם כל המלמד תלמיד שאינו רגון, כאילו זורק אבן למרקוליס, שתי הסוגים האלה של השלא לשמה? אומר האור החיים הקדוש, באמת, שולחן ערוך פסק להלכה, שגם תלמיד שאינו הגון, גם שאין תוכו כברו, יכול להיכנס לבית המדרש. איך מסביר השולחן ערוך את הגמרא, שכל המלמד תלמיד שאינו רגון, כאילו זורק אבן למרקוליס? אומר האור החיים, זה אחרי שאדם למד. לפני שאדם התחיל ללמוד, צריך לתת שוויון הזדמנויות לכולם. אפילו בן אדם שאומר, תשמע, אני מגיע לבית מדרש בשביל להוכיח לך שהתורה היא לא אמת. תכניס אותו, המאור שבו יחזירנו לא מוטב. תפתח את בית המדרש לכולם. זה מסוכן מאוד, אבל תפתח. ככה אור החיים מבין שהשולחן ערוך פסק. הבן אדם נכנס לזה בית המדרש, עברה תקופה, כמה חודשים, כמה שנים לומד, ועדיין הוא נמצא במקום הזה, שהוא נמצא פה כדי לקנטר, אז כל המלמד תלמיד שאינו הגון, הוא כבר תלמיד, אבל אינו הגון, אז כאילו זורק אבן למרקוליס, ובאמת אותו אנחנו מוצאים מבית המדרש. אבל באמת השולחן ערוך פסק כמו סוף הסיפור הזה, שאפילו, כן, לא כתוספות לפי האור החיים הקדוש, אלא שבאמת בשלב הראשוני, כיוון שיש אור גדול לתורה, אפשר לנסות עם התורה, אפילו אדם שמגיע מתוך כוונות לקנטר, אפילו אותו להכניס לבית המדרש.
אז שבעזרת השם נזכה ככה להיכנס לבית מדרש תמיד וללמוד תורה, ובעזרת השם. חזקים וברוכים תהיו להשם.